אותם לעלות. וחלק גדול עלו. במיוחד אותם אנשים שטיפלו בעלייה ובעולים עלו לארץ. ואחר כך אני ראיתי אותם, את הבחורים האלו שעזרו לנו בעניין של עלייה והתנדבות, אני ראיתי אותם בארץ. כל אחד מדעתו ועובד כאן. כן, האם היו אנשים בעבר כשנוכחו בעבר על העיראקים, הם רצו לעלות מיד? או שהיה איזשהו פסק זמן? לא, היה פסק זמן. חלק מהם רצו לעלות מיד, ואנחנו פנינו, דיברנו על זה, ובמיוחד אלו שדוברי ערבית, ואנחנו עשינו את הכל שהם יעלו איתם ביחד, ועלו חלק מהם. היו בעיות כשרציתם את הדרשי גבינה, לא? הפרסים? כן. לא היו בעיות. איך סידעתם את העלייה? תראה, את העניין של עליית יהודים הפרסים לעיראק, אנחנו באותם הזמנים, עד כשהיה אפשרות לעלות את היהודים מאיראן, אז הודענו ליהודים, כל מי שרוצה לעלות, יפנה אלינו. אתה לא בתקופה שהיית בעבר? הייתי בעבר, כן. כן, באותם הזמנים. כן. אז לאט לאט התחיל העלייה מאיראן גם כן. זאת אומרת, הם כנראה פתחו את השערים לגבי האיראנים. אבל היה סלקציה. היו בוחרים. המשפחה עם ילדים, אנחנו היינו מעביר אותם קודם כל לרופא, שיבדוק אותם. באהבת? באהבת, באותו אהבת. ובמקרה הרופא היהודי, אותו יהודי הקומוניסטי שאני אמרתי, סיפרתי עליו לפני זה, הוא עשה את זה בהתנדבות גם כן. סליחה, אתה מדבר עכשיו על שנת 50. 50, כן. ואין לך כל ספק שזה כבר בשנת 50 הייתה סלקציה רפואית. כן. בסדר. בבקשה. אז אנחנו היינו מקבלים את העולים, היו שולחים אותם לרופאים, לרופא, והוא בודק אותם ונותן לי תשובה. אז הייתי מודיע לטהרן שיש מצב כזה וכזה, שיש יהודים במחלה כזו וכזו, אם אפשר לעלות אותם. בדרך כלל כולם עלו. כי לא יכלו. הם היו מדברים על זה שאפשר לרפות אותם או אפשר לטפל בהם. היו גם כן מנה של זקנים, אבל אם זקן היה עם משפחה שלו, לא יכלו לעשות משהו, אז כן. לא רצו לעלות זקן לבד. כן. אז עם משפחה, כן, העלו אותם. ב-50 עלו חלק מיהודים האיראנים באחווז, וגם מאבדן ומקומות אחרים היו באים אלינו. תבקש. אתם עברו לטהרן. תרקנו. עברו לטהרן, היו באים אלינו מבושהר, גם כן היה איזשהו משפחה, כמה משפחות שבאו לשם ועזרנו להם ללכת לטהרן, לנסוע לטהרן ולעלות לארץ. זכורים לך מקרים של משפחות שעוקבו בגלל סיבה רפואית כלשהי? לא, עוקבו זמן מסוים, בסוף עלו. כמה זמן בערך? נגיד, מקסימום. מקסימום זה היה חודשיים, שלושה חודשים. זאת אומרת, לא היית שום מחלה שבגללה החליטו להשאיר יהודים ולא להעלות אותו. שום מחלה, לא. כן, ובלבד העניין הרפואי לא הייתה שום עקבה נוספת. שום עקבה נוספת לא ראיתי בזה, לא. כן, ולפי מה שאתה אומר, כל יהודי שרצה לעלות, אולי הוא קר, אבל בסופו של דבר, המספר של היהודים שרצה לעלות, בסופו של דבר, עלה. עלה. כן. עכשיו, אתם נראים את האנשים האלה לטהרן. לטהרן. עם האישור שלכם שיש להם עלייה. עלייה, כן. צריך לאפשר להם לעלות. שם עברו עוד פעם בדיקות? לא. אני לא זוכר ששם עברו עוד פעם בדיקות. אני לא חושב מה הייתה הפרוצדורה שם לגבי האנשים שאתם שלחתם מהבד? לא יודע אם קיבלו אותם שם וכנראה העבירו אותם למחנה או לבתי כנסת והשאירו אותם כל זמן מסוים והעבירו אותם ל... הייתנו יהודים או משפחות מהבד שעברו לטהרן עוד לפני שבכלל נבדקו ועברו פרוצדורה כלשהי אצלכם? לא זוכר. אני לא מכיר אף אחד שם שקרה לדבר כזה. עכשיו תגידי בבקשה,
איך את הרי המוסלמים שם בארץ, לא שבאים יהודים מעיראק, לא שאתם מאחסנים אותם. הם לא ידעו לאן הם הולכים, לאן הם באים, הם לא הכירו, הם לא היו מעורבים בעניין זה. כן, כן, לא עצמת לב. קודם כל, במיוחד שבאחווז, אפילו הם היו יוצאים מהבית והיו מסתובבים בעיר, אז באחווז יש הרבה אנשים שמדברים ערבית, אז הם ידעו גם כן ערבית ולא היה להם בעיות. אולי בטהרן היה קורה להם משהו, אבל באחווז לא. עכשיו, עד כמה שאתה יודע, מה העניין ממשלת איראן ליחס חיובי לגבי הפליטים מעיראק? א', זה היה עניין של היחסים בין איראן ועיראק, שגרם לכך שהם רצו פשוט לעזור לכל מי שבורח מעיראק. ב', כנראה היה איזשהו קשרים בין ישראל ואיראן לפני זה, קשרים תחת השולחן. ואהדת המלך אז לישראל. כמה זמן היית בעבד לצורך הטיפול בפליטים מעיראק? אני זוכר עד אחרי החתונה שלי נשארתי בעבד. ואני זוכר בערב החתונה היו מחכים לי ללכת לבית של קלה ובקשר לעניין של להביא את הקלה לחתונה. עוד אני הייתי יושב עם אותו דוקטור, אותו אברהם, לטפל בענייני עלייה. היינו מדברים על זה והיו מחכים לנו בעניין זה. עד זמן מסוים אחרי חתונה, עוד כמה חודשים אחרי חתונה, שהיה ב-1950, עוד הייתי שם. אז עד מתי ישבת בעבר? אני נשארתי שם אחרי זה שהפסקנו את העניין של עלייה מעיראק, שהעולים מעיראק באו באופן ישיר מעיראק לישראל, אז כבר הופסק הפעולות שלנו. כן, אבל לא היו, כבר לא היו יהודים מעיראק שהבריחו את הגבול? לא היו, מאז הם יכלו להפסיק את האזרחות העיראקי שלהם וממש לעלות. עד אז אני ישבתי באחווז ואז המשכתי באחווז בגלל שחתנתי עם בחורה מאחווז. המשכתי באחווז עד שהכין את עצמי לעלייה. ובשנת 53, ב-21, בראשון 53, אני עליתי לארץ. לפני זה באתי כמה חודשים בטהרן כדי להסביר את העניינים שלי עם המשפחה, והייתי אשתי, ילד אחד בן שנה וחצי, ואשתי בהיריון. Okay. עליתי לארץ והגעתי לשדה התעופה. בבקשה, לפני שאתה מדבר על המעשים שלך בארץ, רציתי לשאול אותך, ברגע שנפסקה העלייה העיראקית, האם אתה המשכת להיות ספקי של הסוכנות בארץ? לא. חזרת לעסקים שלך? חזרתי לעסקים. והיית פעיל בחלוץ? אז היה כל החלוצים, כמעט 90% מהחלוצים כבר עלו לארץ. כן. אז נשארו כמה משפחות באחווז, משפחות מעטות מאוד באחווז. והמשפחות עלו, מלבד החלוצים. כן, הרבה עלינו שם. ובמקומם באו דווקא משפחות חדשות, מסבל, מקומות אחרים באו לאחווז לגור. סתם ככה, הגירה. סתם, הגירה, עברו לשם. אז זה הופסק, ואני גם לא הייתי פקיד של סוכנות, הייתי. זה עלייה אחרת מהסוכנות היהודית. כן. בכלל. ואני המשכתי... היית שייך לעלייה ב'? נדמה לי שזה היה עלייה ב'. כן. סליחה. כן. אז אני נשארתי, טיפלתי בעסקים שלי, אבל בסוף אפילו לא העברתי שום דבר לארץ. אני נשארתי, אני באתי לארץ כמעט בלי... בלי הון, בלי שום דבר. כאילו את הציונית רוששה אותך. כן, אני
עזרת, באתי לטהרן, נשארתי איזשהו חודש וחצי, חודשיים אצל ההורים, ולקחתי את אשתי והילד ועלינו לארץ. הגענו לשדה התעופה, במקרה באותו ערב שהגענו לשדה התעופה, מי שטיפל בנו וחלט אותנו, כאילו זה היה מאיר עזרי. הוא היה בשדה התעופה, מטפל בו לאיראן. בפרס? כן, לא, כאן בארץ. כבר היה בארץ. אני זוכר את העניין המעליב הזה, שם בסטטופה, כשיצאנו עם האבקת DDT. שהיה פשוט זה כאילו קבלת פנים הראשונה שלנו. זה היה, נשאר אצלנו פגוד, ממש את הרושם הזה. אבל טוב, הגענו שם, אני, היות וההורים של אשתי עלו לפניי, שנה וחצי לפניי עלו לארץ. אז אנחנו ישרנו, לקחנו את החבצים ועברנו אליהם לגור אצלהם בחדר. אני רוצה כמה שאלות על השהייה שלך בפרס. אתה תגיד לי בבקשה, היה לך עוד איזושהי פעילות ציונית גם בטהרן וגם בעבאס אחרי שהפסקת להיות פקיד של המוסד לעלייה? תראי, פעילות ציונית שלנו זה היה, בעבאס היה איזושהי הרצאה בבית כנסת. כן. גם על הציונות, ברור. כן. כל כמה זמן, אחד מהחברים שלי שהיה פעיל איתי ביחד הוא עוד נשאר שם, וגם אותו חבר חלוץ, אזולה שאול, גם הוא נשאר שם ואחר כך בסוף עלה. כן. עלה. וכולם עלו, אבל היו עוד מספר משפחות שם, ואנחנו כל שבת בבית כנסת השתדלנו לשמור על הקשר הזה. אז לא היה משהו מיוחד, פעילות מיוחדת. פעילות מיוחדת לא היה. כן. עכשיו, תגיד לי בבקשה, עוד בנוגע לעלייה שלך, אתה שהית ב-HTA גם לפני שהיית? לא, לא בכלל. כשאני הגעתי לטהרן, לא היה ב-HTA יותר. וגם לא רק אם לא כלום, בגלל זה שלא היה, לא היה צורך גם כן בזה. אם היו מגיעים, האיראנים שרצו לעלות, אז היה להם בתים, בית. אם מישהו היה בא משיראז למשל לעלות משם, אז היו מסדרים את העניין שהוא מגיע לטהרן, טהרן ערב ראשון באיזשהו מלון, באיזשהו מקום, ואחר כך מעלים אותו. הוא עלו עם פרסים, דרכון פרסים. כולם עלו אחר כך בדרכון פרסי, כולם כן. עלו בדרכון פרסי. האם זכור לך איזשהו מקרה מסוים עם אותם משליחים שעזרו לעלייתכם, אולי מקרה ש... אני שמעתי מאנשים שסחטו מהם, היו שליחים, משליחים מפרס. כן. סחטו מהם לפני העלייה לאווירון, או משהו, מקרה שחיתות, או... האם זכור לך בהקשר אליך, או בהקשר למשפחה אחרת, איזשהו מקרה לא מגון? לא. אני אגיד לך, אני גם שמעתי. אני שמועות גם אני שמעתי, אבל לא ראיתי מישהו, אני אפילו, אם מישהו בא אליי אמרתי לא לך תתלונן, אתה יכול להתלונן, לך תתלונן, אין בעיות. אני לפניי, אני שלחתי את שני אחים, גם כן לארץ, שניהם חלוצים. אחד מהם עלה והוא הצטרף לקיבוץ, ועד עכשיו הם אחד מייסדי הקיבוץ מלכיה בצפון ישראל, הוא 30 שנה יותר, 34 שנה כמעט שם. כן. שלמה, הוא מייסדי הקיבוץ, והשני, הוא הלך לצבא קבע ונשאר בצבא קבע עד היום. בתקופה, מה הייתה המדיניות של הסוכנות של העלייה היהודית אז כשעלית? מי שרצה עלה או שהיו רשום בעיות או סלקציה כלשהי? אני אגיד לך, לגביי לא היה שום דבר, כי אני הייתי, הכירו אותי, ידעו שאני, אז לא היה שום דבר, אבל לגבי אחרים אני שמעתי שעוד.
יש סלקציה. עוד עניין של רפואי, זה יש לו משפחה, גם עד ימים אחרונים של איראן המלכותי, היה אותו מצב, אותו דבר. כן. האם נתנו לך איזושהי העדפה בתור העלייה? כן. היות ואני הייתי מוכר, הייתי פעיל בעלייה, אז אפשרו לי לעלות בלי בעיות. עכשיו... אבל אני גם עברתי את הבדיקות תופויות בטהרן. אני גם עברתי את כל הפרוצדורה. ברור. עכשיו, אתה עוד, לפני שאתה כאן מספר לנו על העלייה לארץ, אתה יכול להגיד לנו מה היה מייחד אולי של העלייה עם קום המדינה לעומת עליות אחרות של יהודי פרס לפני קום המדינה, אם יש איזשהו ייחוד? אני אגיד לך, עם קום המדינה היה איזושהי התלהבות מיוחדת. כאילו, לא באים למדינת הקודש, באים למקום קדוש. אחר כך שהם עלו, והרבה מהם נתקלו בקשיים, אז ההתכתבויות גרם לכך שהתקרר ההתלהבות בעלות בארץ. זה גרם לכך שהרבה יהודים גם הפסיקו לחשוב על עלייה לארץ. זה ההבדל. אחר כך זה הראשונים באו ממש כציונים, כיהודים שרוצים להיות בארץ ולחיות בארץ. והיה גל גדול מאוד. עם קום המדינה. עם קום המדינה. אבל אחר כך התחיל לרדת בגלל זה שהם נתקלו כאן בקשיים. היו הרבה יהודים? בעלייה המונית? מעלייה המונית, לא. לא היו הרבה יהודים, אבל בכל זאת היו יהודים. למה? יהודים, כנראה לא הסתדרו בארץ. חשבו שהם יכולים להסתדר הרבה יותר טוב מאיראן, אז ירדו. כן. אני מכיר אחד מהאנשים שפעל שם, הוא היה בארץ, וירד. כן. אתה יכול לתת שמות? אתה רוצה? לא כדי להביא את השמות האלו, כי אדם שעבד ממש איתי ביחד, איתי ביחד, באותו צורה, באותו דבר. יהודים פרס. יהודים פרס, כן. אם אתה רוצה, אתה יכול לומר את שמו וישאר חסוי, אבל... ישאר חסוי, כן, יחזקאל ג'והרי. כן. הוא עלה לארץ, אבל הפסיק וחזר לאיראן. ושם מתעשר. כן. איפה הוא עכשיו? הוא עכשיו בארצות הברית. אחרי חומייני הוא... כן, אחרי חומייני הוא בארצות הברית. אבל הוא אומר שהוא אוהב את ישראל ורוצה לבוא לכאן ולהישאר כאן, אבל טוב, זה דיבורים. עכשיו אולי באמת נעבור על איך נקלטת בארץ ואיך התעדרת והפעילות הארגונית שלך כאן. ב-1953, כשאני הגעתי לארץ, שישה חודשים נשארתי בלי עבודה. שישה חודשים הראשונים. הסתובבתי כמעט בלי עבודה. עד שאמרו לי שיש עבודה בבית שאן. בשביל עבודה זמנית, שאני אטפל בענייני יהודי איראן בבית שאן, זה קשור בהסתדרות, אז קיבלתי את העבודה הזאת ונסעתי לבית שאן. אז פעמיים בשבוע הייתי בא הביתה, לפעמים פעם בשבוע רק. איפה גרת? אני גרתי אצל ההורים של אשתי ברמת גן. כן. בחדר של 2x3, 2 מטר, 3 מטר, 4 אנשים. בינתיים היה לי עוד בן השני. טוב, אני זוכר את המצב אז שנולד לי הבן, אנחנו אספנו את ה... מנות של משפחה כדי לעשות איזושהי מסיבה קטנה. אז לא היה, היה הכל בצנע והכל היה לפי התלושים. אז אני בא פעם בשבוע הביתה וחוזר ביום ראשון, חוזר עוד פעם לעבודה ביום שישי. גמרתי את העבודה הזאת שם ועברתי לוועד הפועל לעבוד ב-1954. בתל אביב. אז שם פתחו למחלקת הקליטה מדור ליוצאי איראן.
אז אני טיפלתי במדור, ומיד התחלתי להוציא דו שבועון במדור הזה, בשם לעולה. אחרי שנה, פתחנו כאן בבית המפלגה, מפלגת מפאי אז, מדור שעמד בראשו מאיר עזרי. ואחר כך הצטרף למדור הזה בחור צעיר ודינמי בשם נאסר סלוקי. אני חושב שאת מכירה אותו. יכול להיות, אני עם השם מוכר לי. לא מוכר לך? אז תכירי אותו, זה אמנון נצר. מה? אמנון נצר. זה השם שלו? כן. הקודם? הקודם. לא קישרתי ביניהם. כן, זה נאסר סלוקי. בחור צעיר הצטרף לפעולות של המחלקה ועבד כאן, והוא הוציא אחר כך את הדו שבועון או ירחון בשם העולה. Okay. יש לי את העותקים ואני הבאתי לך להראות לך את זה. אז היה חוסר עבודה. כן. והיה עבודת דחק. היו מחלקים 15 יום עבודה למישהו, אחר כך 15 יום עבודה למישהו אחר. לא מחליפים אותם. אני השתדלתי שליהודי איראן, ליהודים שנמצאים שם להשיג עבודה. והשתדלתי מצד שני גם כן להכניס אותם במפלגה, לפעולות פוליטיות. חיפשתי ביניהם איזשהו בחורים שיכולים להנהיג את העדה ולהיות מנהיג שם. ומצאתי ביניהם כמה. הם התחילו לפעול והגיעו גם למצב כזה שאחר כך הגיעו למוצא מקומי, חברי מוצאת הפעלים. איך הכשרתם אותם לפעילות פוליטית? קודם כל אנחנו העברנו אותם למפלגה ומסרנו למזכיר המפלגה שם כדי לטפל בהם מבחינה זו, כדי שפכו חלק מהם לסמינרים, חלק מהם פשוט בפעולות כאלו. היה להם עבר פעיל בפרס? לא. לא, בכלל לא היה להם עבר פעיל בפרס. אלו שהיה להם עבר פעיל בפרס, הם מצאו את מקומם לא באזורי פיתוח בדרך כלל, אלא באזורים מרכזיים יותר. איך אתה מסביר את זה? היו להם קשרים. היו להם קשרים יותר טובים. אז איך באמת אתה חצי שנה הסתובבת בלי עבודה? למרות כל הקשרים שלי, אז אני עוד יותר גרוע מזה. אני רוצה לספר לך שכששלחתי את החפצים שלי, בא איתי ביחד עם אותו אווירון. אני ראיתי שמכניסים את החפצים שלי באותו אווירון. אז הלכתי אחרי זה לסוכנות במרכז, כאן ברחוב אבן גבירול 62 נדמה לי זה היה. פניתי למחלקת חפצים, אמרתי להם שחפצים שלי. הם אמרו לי, הסתכלו, אמרו לי, לא הגיע. אמרתי, יצא איתי, לא יכול להיות שזה לא הגיע. לא הגיע. לקח שבועיים, שלוש שבועות, אמרו לי, לא הגיע. והיות ואני שמעתי שיש דברים כאלו שהולך לאיבוד, אז פניתי להם, מישהו על יד הדלת ואמר, אדוני, אם אתה לא תצעק כאן, זה לא ילך לך. כאן צריכים לצעוק. אז אני לא הייתי רגיל, אבל בכל זאת אמרתי, אני מנסה. אז הלכתי לחדר והתחלתי לצעוק. כשהצעקתי באו אנשים, מה קרה, מה קרה, מה העניין? אז אמרתי, שלוש שבועות אני מוצא בלי בגדים. אז הם חיפשו וזה, והתקשרו וזה, כן, כן, אתה מסדם את העניין, מחר תבוא כאן, תקבל את הבגדים. וזה היה שיעור לא טוב. שיעור לא טוב, אמנם אני הסתכלתי, אבל זה היה מראה דבר לא טוב, שלא מטפלים בצורה טובה לאנשים. מה אתה חושב שהכוונה המקורית הייתה לגבי המיוחד? התכוונו לתת לך את זה יותר מאוחר או לתת לך בכלל? לא עניין של לתת לי. הם לא רצו לעבוד. לא היו עובדים, לא היה להם פשוט כנראה מוטיבציה לזה. אז אתה
לא רצו לטפל באדם. אתה חושב שהיית מקבל את זה פעם אם לא היית צועק? אני חושב שיכול להיות שמקבל את זה, אבל הייתי מקבל את זה יותר מאוחר. אני לא בטוח שהיום עושים את זה. אבל האנשים לא, פשוט, לא טיפלו, לא טיפלו בעולה, לא טיפלו באדם. אז היו כאלה גם כן. אבל היו ביניהם גם כן אנשים מצוינים, שממש כשהייתי פונה אליהם באותם הימים, והיו שומעים משפט עברית, אז היו מתפלאים, עולה חדש, מדבר עברית. היינו מדברים, אז היו עוזרים, לא רק לי, לכולם. איך היו מסתדרים היהודים האחרים מפרס, מספר? זה היה קשה, זה היה קשה להם, אבל איכשהו היו מסתדרים, היו צריכים ללכת לעבוד וללמוד כמה מילים, מילים הראשונות, אז היה להם קשה ואחר כך היו מסתדרים. עכשיו, חוץ מהכשרת אנשים לפעילות פוליטית בבית שאן, כן. האם דאגתם להם מבחינת תעסוקה, מבחינת חינוך, תרבות ודברים כאלה? סתם אנשים שלא באו לפעילות פוליטית. תראי, אני הייתי מבקר את האנשים בבתים. קודם כל עניין של תעסוקה. אז הבעיה העיקרית אפילו לא היה מגורים, היה תעסוקה. אז היו חלק במעברה. היו חלק גם בבתים. אני הייתי בערבים, הייתי הולך אפילו בבתים או במעברה, תופס משפחה, יושב איתם, מדבר איתם. אני הייתי משתדל קודם כל לסדר להם לחם. היה עבודה, הייתה מצב עבודה, מצב תעסוקה הייתה קשה מאוד. אז זה דבר הראשון. אחר כך ברור שהייתי מקשור, הייתי מקשר עם מנהל בית ספר שם, שהיה בחור נחמד מאוד, שהיה אחר כך ראש העיר שם, נהפך להיות ראש העיר במקום, בשם יצחק שמה, שהוא נפטר מסרטן גם כן. הייתי בקשר איתו. הייתי מסביר לו את מצב של היהודים באיראן, והייתי מבקש ממנו גם כן קצת לתת תשומת לב לילדים האלו. זה במשך 6 חודשים האלו. היה שם לפני, אנחנו עמדנו לפני בחירות בעירייה גם כן. זה היה הפעולות שלנו גם כן, היה קשור לעיריית המקום. ואז כשעזבתי שם ובאתי למרכז, התחלתי לקשר קשר להיות עם כל יהודים בארץ. אנחנו מחברים. התחלנו לקשר קשר עם כל היהודים בארץ. ובאותו שנה, שנת 54, אנחנו חיפשנו דרך להקים את התאחדות עולי איראן. תגיד לי בבקשה, עוד לגבי בית שאן, מלבד עולים מפרס, היו שם גם עולים אחרים מארצות המזרח וגם מארצות אשכנז, אני מבינה. כן. עכשיו, האם אתה חושב שהיה יחס שונה ליהודים מפרס וליהודים אחרים בבית שאן? תראי, תמיד, תמיד יש יחס שונה. מה זה יחס שונה? כשמנהל לשכת עבודה באיזשהו מקום, הוא איש, נגיד, עולה מרומניה. אז פונה אליו רומני אחד מבקש עבודה, ופונה אליו פרסי אחד לבקש עבודה. אז יש לו רק עבודה אחת, אז למי הוא מוסר את זה? הוא משתדל למסור את זה למובנים. זה לא בגלל שאני אומר שהיה הפליה, זה בגלל הקשרים. בגלל הקשרים. אבל בכל זאת, מצב של כולם כמעט היו אותו דבר. חלק קטן בבית שאן עבדו במקומות, מקום קבוע בעבודה, ו-90% עבדו בכל מיני עבודות, עד שמצאו להם מקומות עבודה. כן, עכשיו תספר לנו בבקשה על הפעילות שלך אחרי שגמרת עם בית שאן. אחרי שגמרתי עם בית שאן, והתחלתי לעבוד בוועד הפועל של הסתדרות. אז התחלנו להתארגן שם כקבוצת יוצאים פעילים באיראן, והתחלנו לקשר קשר עם כל מיני מקומות בארץ. אז ביחד עם עוד קצת חברים, ביניהם מאיר עזרי, אמנון נצר, אברהם חכמי, המנוח ציון זביחי, אליהו בן יצחק היה אחד מהפעילים. אז הוא איתם ביחד
התחלנו לנסוע לכל מיני מקומות בארץ, להיפגש עם עולים, קישרנו איתם קשרים, הקמנו את התאחדות עולי איראן ביחד עם ועד אגודת עולי טהרן. היה שם איזשהו בארץ, איזשהו ועד בשם אגודת עולי טהרן. בראשו עמד בן אפרים. אז כדי קודם כל למנוע שיהיה כל מיני התאחדויות וכל מיני ועדים, אז קשרנו איתו קשר ואמרנו בוא נקים ביחד את ההתאחדות. אז נתנו לו להיות יושב ראש התאחדות עולי איראן. עכשיו, איך קוראים לוועד? ועד אגודת עולי טהרן. עכשיו, אגודת עולי טהרן, איפה היה המרכז שלה? לא היה להם מקום מרכזי. אגודת עולי טהרן היה, המרכז שלו היה בבית דפוס של אותו בן אפרים, ברחוב עלייה. היה לו בית דפוס. בתל אביב? בתל אביב. ובדרך כלל, הוא... אלו יהודים מפרס השתנו שם, איזו עלייה? מטהרן. בדרך כלל עלייה, לפני קום המדינה. בדרך כלל כל עולים לפני קום המדינה הקימו להם איזושהי אגודה בשם אגודת עולי טהרן כדי יטפלו בעניינים שלהם, במיוחד בעניין בית כנסת, והיה להם טיפולים כאלו. חברה קדישה, בכנסת, דברים כאלה קטנים. דברים כאלה קטנים, כן. עכשיו, אתה יודע מתי קמה אגודה עולי טהרן? לא זוכר, אני מוכן לברר לך את זה. מה את רוצה, אם אני אמצא את זה? אם אפשר, תברר, בבקשה. כן, אני אפשר את זה. עכשיו אתה, רגע, זאת אומרת, היוזמה להקמת ההתאחדות במסגרת הוועד הפועל הייתה... לא במסגרת הוועד הפועל, זה היה... בנפרד. בלי קשר למפלגת הרבה? במפלגות הפועלים? כן. אנחנו כשהקמנו את ההתאחדות עולי איראן, הבאנו בחשבון את כל המפלגות הפועלים במיוחד. אז קישרנו קשר עם אחדות העבודה, מפ"ם, ועם בן אפרים שהם היו בלתי מפלגתיים. אז עשינו את זה, התאחדות עולי איראן, שלא קשור במכנה, באופן ישיר עם אף מפלגה. אבל הרוב הפעילים שלו היו ממפא"י. עכשיו אתה יכול לתת תאריך משוער של חודש אולי, מתי בדיוק הוקם הארגון? ארגון התאחדות עולי איראן? כן. אני לא זוכר מתי, אבל אני אבר לצי גם יכול להיות שאוכל למצוא את החודש. כי אני זוכר שלא היה לנו מקום גם כן. אנחנו עשינו את האסיפה הראשונה של הקמת התאחדות על שפת הים באחד מבתי קפה של לוויתן היה אז. יהודי פרסי שעלה לפני הרבה הרבה זמן לארץ. אז היה לו בית קפה שם, עשינו אצלו בבית קפה את האסיפה ובחרנו את חברי הנהלת התאחדות עולי איראן. אז טיפלנו בזה והמשכנו להקים סניפים בכל רחבי הארץ. אז נסענו לבאר שבע, לאופקים, לבית שאן, לאפולה, לכל המקומות האלו, והזמנו את האנשים, אספנו אותם, בחרו ועד ביניהם ו... קישרנו אותם קשרים והתחלנו לפעול. מה היו המטרות העיקריות שלנו? המטרות העיקריות שלנו היו א', קליטת עלייה. אם מגיע לארץ עולה ומעבירים אותו נגיד לבאר שבע, אז אנחנו היינו מתקשרים לחברים באר שבע, חבר'ה, הגיע כך וכך משפחות עולים, תטפלו בהם. הם היו מטפלים בהם. במה מתבטא הטיפול? בכל הבדלים בחינות. הם היו עוזרים להם להשיג מקום עבודה, הם היו עוזרים להם ללמוד את דרכים איך ללכת לקופת חולים אפילו, איך להסתדר, איפה ללכת לקנות, בכל הבחינות הם היו עוזרים להם. היו חברים שהקדישו את זמנם לזה, הם היו נתקלים בקשיים, אז למי לקנות? אין להם שפה, לא יודעים שום דבר, אז הם היו פונים לחבר והוא היה מטפל בהם. וחברים האלו אחר כך לאט לאט נלכו להיות עסקני ציבור, וחלק מהם הגיעו למצב שנבחרו למועצת העיר, מועצה מקומית או מועצת הפעלים, והם התקדמו מבחינה הציבורית עצמה. עכשיו, מלבד קליטת עלייה, מה עוד? אלו עוד יעדים היו לכם? ברור שאנחנו רצינו
למצוא מנהיגים בתוך יהודי איראן, אנשים שיש להם כושר מנהיגות כדי לעלות בסולם דרגת מנהיגות במיוחד במפלגת מפאי, כדי שיהיה לנו מישהו בחלונות הגבוהים. אז מה עשיתם? אנחנו היינו בבחירות, היינו משתתפים בכל מיני דברים במפלגה, למשל היינו מקשרים ראשי המפלגה, מבקשים מהם בכל מיני מקומות כיסא מסוים לפעיל שעבד באחד מהמקומות. למשל, כשאנחנו רצינו לבקש ולהציע מקום במוסד פעלי בית שם, אז היינו הולכים לכאן לבעל הפועל או למזכיר מוסד פעלי בית שם, והיינו מדברים איתם כדי להכניס אדם שם. גם כאן, לפני הבחירות, היינו הולכים למנהיגי מפלגה והיינו מדברים איתם להכניס מישהו ברשימת ועד הפועל של הסתדרות, ברשימת ההסתדרות, ועידת ההסתדרות, וגם בכנסת פעלנו בכיוון הזה. אני חושב שאומנם אחד מחברי כנסת הפרסים, מרדכי זר, שנבחר להיות חבר כנסת, הוא אומנם נבחר במקום שני בירושלים, אבל מקום שני בירושלים היה מקבל ברשימת המפלגה מקום רחוק. אנחנו שטיפלנו בזה בגלל שהוא גם ירושלמי, מקום שני בירושלים, וגם פרסי, אז הקדימו אותו כמה מספרים ואז הוא נכנס לכנסת. זאת אומרת, הקדימו אותו רק משום שהוא פרסי? רק משום שהוא פרסי. כדי לתת ייצוג לעדות המזרח? לעדות המזרח וגם לפרסים. כאן היה איזשהו מדיניות מסוימת כדי לתת למישהו שיכול לענות על שניים שלושה מקומות, והוא גם עונה על ירושלים והוא עונה על עדות המזרח וגם הפרסים. כן, עכשיו תגיד לי בבקשה, כשדיברת על קליטה, דיברת בעיקר על פעילות הנוגעת למשפחות יחידות, כל משפחה בפני עצמה. האם היו לכם פעולות שמכוונות לקהל הרחב הפרסי? ברור, בבחינת פעולות תרבותיות היה לנו הרבה הופעות בארץ, הרבה הופעות בארץ היה לנו. במיוחד אנחנו ידענו, היות ביהודי איראן שמגיעים לאיראן מבחינת קליטה רוחנית, הם היו זקוקים למוזיקה פרסית למשל, אז טיפלנו בזה, אפילו עודדנו קבוצות מנגנים פרסים שיקימו איזשהו דעקות פרסיות ויתחילו לפעול, ואז היינו מביאים אותם גם כן לפעולות כאלו. אפילו אנחנו הבאנו זמרים וזמרות מאיראן, מוסלמים. פעמיים עשינו את זה ואפילו הפסדנו בזה. לזה אנחנו, אני מוכרח להזכיר את זה שהמנוח אלקניין, חביב אלקניין, עזר לנו מאוד בקשר לאחד מהלהקות האלו, שהוא שילם את ההוצאות הנסיעה שלהם לארץ וחזרה שלהם לאיראן. אנחנו רק אמרנו שנותן להם, נותנים להם מלון כאן ואוכל, אז הם גם לא קיבלו כסף, אבל בכל זאת, היות והמחירים שאנחנו קבלנו לכרטיסים שיהיה עממי מאוד וכולם ייכנסו, גרם לכך שאנחנו לא הרווחנו להתאחדות או לאיראן. כן. ופעם השנייה גם הבאנו עוד להקה מאיראן. התחלנו בפעולות כאלו והיה לנו גם כן בכל רחבי הארץ עשינו את זה כמעט. אנחנו אותו להקה לקחנו לבאר שבע, לקחנו אותו לירושלים ועוד לכמה מקומות. עכשיו, אתה מדבר בעיקר על מופעי בידור. כן. האם היו מופעי תרבות? זאת אומרת, טוב. איזה מקום? זאת אומרת, למשל, ערב על ספרות פרסית. זאת אומרת, משהו קצת יותר רממה של בידור. תראי, אני במשך כמה שנים, כאן בתל אביב לקחתי את אולם יחבב ברחוב הירקון. הזמנו בתור ועד
ועדה ועדה תרבותית וחברתית. הזמנו אנשים, 400 אנשים היינו מזמינים אותם לשם. אנחנו ידענו שאף אסיפה, אף חוג כזה לא יתקיים בלי בידור. אז לכן אנחנו כדי גם ללמד אותם משהו מבחינת תרבותי, גם להסביר להם משהו להרצות בשבילהם, אז צריך להוסיף על זה קצת בידור שאנשים, שימשוך את האנשים. עשינו את זה הרבה שנים. פעם בחודש היה לנו כאן באולם יחדיו, היו בהם אנשים ואנחנו היינו נותנים להם הרצאות. היינו מביאים להם מרצה. ולא שפה? גם בעברית היו מרצים להם וגם בפרסית. איזה נושא? כל מיני נושאים, כל מיני נושאים. גם נושאים ציבוריים וגם נושאים פוליטיים וגם נושאים חברתיים. היינו מספרים להם הכל. היינו מביאים להם גם אפילו רופאים, היו מדברים על ענייני רפואה. היו, אני פעם הזמנתי אפילו בשבילהם איזשהו מהפנט שעל הבמה הסביר להם מה זה היפנוטיזם בכלל וסיפר להם מה זה היפנוטיזם ואפילו סיפר להם שכל אחד הוא מהפנט את עצמו גם כן, זה לא בא מעניין. אז הם התפלאו מעניין הזה והוא היפנט איזשהו 3-4 אנשים על הבמה. טיפולים כאלו אנחנו עשינו, דיברנו על זה והשתדלנו שיהיה לנו קשר, וזה דבר, אחד מהדברים שנתן כאן, זה הקשר בין אנשים. אנשים היו באים מכל בני מקומות, אפילו היו באים מאפולה, באים בתל אביב, באים מאפולה, מנתניה, מהרבה מקומות היו באים, קבוצות אנשים היו לוקחים אוטו ובאים לכאן. אילו אנשים היו באים? איך אפשר להגיד אילו אנשים? היו אנשים שאהבו להיות בחברה. אנחנו עשינו את זה במיוחד שהמשפחות הכירו אחת לשני. והמשפחות יהיה להם ביניהם קשר. ידענו שיהודי פרסי, בחור, צעיר פרסי, בדרך כלל רוצה להתחתן עם בחורה פרסייה. או בחורה פרסייה או משפחה פרסי, מחפש שבחור פרסי. ואין להם קשר, לא רואים אחת לשני. זה אחד מה... מקומות היו שיכלו להיפגש ויש לנו מזה סימנים שאחרי זה קרה דבר כזה שהתחתנו אפילו והקימו משפחה. לא, אני התכוונתי יותר האם האנשים שבאו לפיוט שלכם השתייכו לחוג מסוים, למעמד חברתי מסוים, או שזה הגיע לכל השכבות? לא, כל השכבות. לא עניין של מישהו, אנחנו הזמנו רק את העשירים או מעמד בינוני, ולא, זה היו מכל השכבות. כל מי שרצה לבוא, בא. הם היו, מי שבא במקרה, אז היה אומר לנו, אני מבקש מכם לכתוב את הכתובת שלי, והבא תודיעו לי גם כן. אז זה התפשט בצורה כזאת שלא היה לנו מקום שם כבר. כן, עכשיו אולי... יש לי עוד כמה שאלות על התנועה הזו שלכם, אבל לפני כן נולד להגיד לי, בהתחלה אמרת שבן אפרים היה היו"ר. כן. אחר כך? אחרי בן אפרים נבחר מאיר עזרי ליושב ראש התאחדות עולי איראן. כן. ואני הייתי ממלא מקום שלו. כשהוא עבר לטהרן להיות שגריר ישראל באיראן, אז... מתי? נתנה לי ב-57 היה. אז אני עברתי לעבוד כאן במרכז מפלגת עבודה, במקומו. הוא היה מנהל מדור כאן. אז אני עבדתי כאן, עברתי לכאן, והוא נסע לאיראן, ואז אנחנו המשכנו, כאילו הוא יושב ראש ואני ממלא מקום. פעלנו בצורה כזאת, עד 1965. אז הוא נחשב יושב ראש למרות שהיה באיראן? למרות שהיה באיראן, כן. כן. כי... השתמשנו שמו. שימוש בלבד, אבל אני מבינה שזה רק שם סמלי, אבל כן, כן. למעשה כל הסמכויות היו בידיים שלך. ברור, שסמכויות היו בידיים שלנו, זה... אתה תפסת את המקום כיום בפועל. ממלא מקום,
והיה לנו גם כן, עבדנו ביחד עם המנוח אליהו בן יצחק. הוא היה זמן מסוים מזכיר הכללי של התאחדות בעלי איראן. ותמיד הוא היה חבר הנהלה, הוא פעיל מאוד בהנהלה. כן. זאת אומרת, השנים שבהם אתה קיימת כיו"ר ההתאחדות היו... כן, ממלא מקום, יושב ראש ההתאחדות היה מ-57-8 עד... ש-24 שעות שלפני הצאת האונייה, זמן הפעולה הזאת, אני אישית גרתי בתוך מונית. כל הזמן חיכיתי לקשור זנבות כדי שהדברים ילכו קצתיים, ואנשים בנמל עבדו במכס משטרה, סבלים כל אלה עבדו בצוצות קצינים, לא היו לי פעם לא. לא שמיטות, לא עתת עבודה, לא יוצאים בשביל... עוד לא המציאו את זה. כמובן שאחר כך היית צריך לגמור להם. כשהם חייבים לצפות, לא חייבים בכיבוש הארץ ישראל, ובעלייה ישראלית. ברור. איך התארגן כל העניין, האם אתה היית שותף בארגון קניית האוכל לאונייה? קניית האוכל מיום הראשון, פרד מכל הפעולות שלי, לקחנו אדם נאמן, זה היה חתנו של אורי, של וקסלר. שהיה לנו אימון מלא אליו. אנחנו פעם בשבוע ישבנו איתו על רשימת המצרכים שצריכים לתת למספר הקלוריות, מספר אנשים, וקמנו רשימה. הוא עסק בהזמנה, ברכישה, בהובלה, בשימה על האונייה, הכל הוא. כאדם מיוחד בשביל זה שישב כל הזמן איפה שהייתה האונייה, אם זה היה בבלצ'יק, אם זה היה בסלן, בקונסטנציה. ובאיזה מידה הוא... באיזה מידה הוא היה מודע לטיב העבודה? כלומר, הוא ידע שזאת עלייה בלתי לגלית. אני אומר לך שהוא היה חתנו של אורן דין. זאת אומרת, הוא היה בתמונה. הוא היה בתמונה. אני מבינה. עכשיו, את כל העניין של קניית, אחרת האונייה, המסע ומתן, פנדליס, היה בעצם הבן אדם ה... בפעם האחרונה, מדי. גם עם ההילדה. זה היה פנדליס. אבל לפני זה לא. לפני זה היו שם שני אחים, ברניקוס. כן. אז זה כבר היה עניין שמחוץ לתחום שלי ולתחום של האמינים האלה מתנהלו בביראוס, בקושטר. אנחנו היינו צריכים לקבל הכל מן המוכן. גם את האנשים וגם את האוניות. העבודה שלנו היה רק כאשר שניהם היו מוכנים. כן. כאשר שניהם לא היו מוכנים, לא היה. כן, זאת אומרת, אתם בעצם בכל הקשר עם האונייה... עד לדריאן, כן. בדריאן זה כבר היה כבר שונה. כן. היה לי קשר עם פנדליס.
קשר מאוד מאוד טוב. כן, נגיע תכף לדריה, כי שם זה במקול ההסתר הרבה יותר מסובך מאשר המקרים האחרים. אתה ידעת על הקמת המוסד, היה לך קשר כלשהו פורמלי, חוץ מברפל או... לא, אני הייתי... היה לי קשר עם כל האנשים גם בזמן שהיה ברפל, לאחר שנשארתי לבדי. לבד, כן. אבל הכל היה לא פורמלי. כן. גם השיחה שלי עם ברפל, הלאה, התכנסי לשם, הייתה לא פורמלי. גם לאחר שזה הופסק אחרי הילדה, אחר כך בא דריה, אז כל העבודה שלי בדריה עם בסל, שיחה טלפונית אחת עם ברגינסקי. מקושטה. מקושטה, וזהו, אני מזכיר בסיפור. כן. הוא הודיע לי, הוא שאל אותי אם אני מסכים לעשות את זה. הוא הודיע גם לראשי הסתדרות, שאני אהיה מציגן, זה כל הפורמלית. אני מבינה. בעצם מי ההילדה, מי יציאתה של ההילדה ועד חידוש הקשר, הייתה שום דבר לא היה. זאת אומרת, אתה בתקופה הזאת לא ידעת שום דבר על... לא, אני ידעתי שהיה לי איזשהו קשר טלפוני מדי פעם לפעם, אבל פעולה לא הייתה. כן. אז אתם בעצם גם לא קבעתם שום דבר בקשר למועמדים לעלייה, אלא אותם חלוצים רומנים. ולפי מה? מרכזי התנועות המקומיות. תנועות הנוער, בהם הנהלת החלוץ, ואותו יששכר חיים, מי שהיה חבר בהנהלה במרכז החלוץ, בהנהגה הראשית של החלוץ, ככה זה נקרא. ובדרך זו הוא היה קשור ל... בדרך זו היה קשור. היה עוד משהו, שגם לי היה קשה להיות לבדי ולהיות גם בבוקרשט וגם בקונסטנציה. אז לצורך אלה עבודות קטנות, שליחויות, בירורים, כן, אני קירבתי אותו, ולפעמים הוא מילא את איזה שליחויות מטעמי. חיימוביץ'. כן. כן, נזכרתי, זסלנסקי, זסלני. דוקטור זסלני, ראוכר זסלני. שילוח. הוא שהיה בסוכנות האישית, אפשר להגיד האיש שלנו, כן? כשאתה אומר שהוא היה האיש שלנו בסוכנות, ממתי אתה זוכר את הקשר? מהיום הראשון. מהיום הראשון. היום הראשון בשבילך זה סוף 38-39. כלומר, לא ב-34 ולא ב-37, לא בכל הניסיונות הראשונים של ברגינסקי. אני מדבר על הקשר עם בוקרשט, מה שאני יודע, יותר אני יודע. קיבלתי ממנו טלפון, קיבלתי ממנו טלגרם, קיבלתי ממנו מכתב. מהארץ. מהארץ. הוא היה ברומניה? הוא היה בבוקרשט? לא, אני לא ראיתי אותו ברומניה. הקשר היה מן הארץ. האם באיזושהי צורה אתם, אולי לכל העניין של גיוס כספים, מי יעזר לכם? אני יודע מעט מאוד בעניין זה. אתה, היו לכם קשרים כלשהם עם פילדרמן, עם הפעולות שלו לעזרת פליטים? מי היו אנשי הג'וינט שהיה לכם איתם קשר? לא, אנשי הג'וינט הוא קשר ג'וינט העולמי, לא ברומניה. אבל ברומניה, הוא סוסקין ברומניה, לא? לא, לא ידוע. מה בקשר לפילדרמן? גם פילדרמן. זאת אומרת, לכם לא היו שום קשרים איתם? לא, ייתכן שלברפל היה קשר, הוא היה קשר שנפגש איתו. אבל מה שבטוח, יש כסף איזה לא יצא. אתה בטוח שלא יצא איזה כסף? זאת אומרת שכל הכספים שאתם קיבלתם היו ממקורות חוץ רומניים? או מהעולים, משהו צריכים לנו את המדינה. שהם שילמו. לפי מה נקבע, מה ישלמו העולים, כמה ישלמו העולים? בעיקר זה מדובר בדולרים. ופה
רציתי מעניין הזה ליצור את זה בעד ציבורי של ראשי ארגונים ציוניים אשר הם היו צריכים לקבל את הבקשות לעלות לדברים למיין את האנשים, למי להגיד כן, למי להגיד לא וגם לקבוע, לפי מה שהם ידעו על מצבם הכספי, כמה כל פעמים מפחות מיותר, הכל לפי המצב. הצרכים האלה היו מופקדים בבנק, שאני יכול להשתמש בהם, אבל בעצם עניין קבלת הכסף, ויהיה כמה, מי כן, מי לא, אני לא עושה. לא עושה. זה היה בעצם. במקרה של דורן, אתה לא זוכר שהעניין עלה לפני זה? לא, זה הרי הכל זה היה עלייה חלוצית. והמימון כולו היה מחוץ לארץ. המימון, אני לא יודע בדיוק ממרכזי יחדות שינו משהו. כל שינו זה היה סכום קטן. סוף סוף כרטיס אני עולה גם בעלייה לגלית. בוודאי, בוודאי. כן. האם נמקו לכם מדוע התחילו את דרך הדנובה, מדוע כדאי לעשות, להתחיל את העלייה דרך רומניה בשיחה הראשונה של חיים ברפל? האם הוא דיבר על ויכוח שהיה אם להשתמש בדרך הדנובה, לא להשתמש בדרך הדנובה? הדנובה שימשה כדרך רק בשביל שהיא לפני זה אנשים באו דרכים. כן, אבל קיוו שהדנובה שימשה לאנשי הילדה, היא גם שימשה לאנשי קולורדו והטרטו קודם לכן. הם הגיעו כולם ברכבת? כולם ברכבת. ישר פסי הרכבת היו על רציף הנמל, אני עמדה על יד הרציף, ומפה לשם זה הכל. גם קולורדו, גם הטרטו, גם טייגר, כולם. כן, טייגר אלמיים. כולם. זה היה הפעם היחידה שדנו בה הייתה מעבר הזה בשביל שאין בה. לא היה לפני זה, לא היה. והקבוצה שנקלעה בקלדובו ולא הגיעה. מי שלא הגיע, מי שלא בא, לא בא. זאת אומרת, היה תוכננה הדרך הזאת שבסופו של דבר לא מומשה. והדרך הזו השתמשו בה גם הרוויזיוניסטים באוניות שלהם. זאת אומרת שבעצם הטרטו, קולורדו, טייגר היל, הילדה, דוריאן. אלה הן האוניות. לא היו שום אוניות אחרות. אצלנו לא. ברור, דרך רומניה, אנחנו מדברים רק על הדבר הזה, כן. זאת אומרת שאתם בעצם לא הייתם מודעים לוויכוח שהיה קיים אם להשתמש בדרך הרומנית, לא להשתמש בדרך הרומנית. אולי ברפל היה בעצם. כן, כן. האם היית יכול לומר שטייגר, לא טייגר, סליחה, שהילדה בניגוד לאוניות אחרות כבר היה במימד של הצלה בגלל גם כן לא? זאת אומרת, אתה רואה את זה? מבחינת המצב באותו רגע היה לזה צביון של הצלה, אבל בחירת אנשים והכנה הייתה הרבה לפני ש... אני מבינה. מה ביחס לדריאן? שם היה יותר צביון של הצלה? דריאן בפועל הייתה רק הצלה. דריאן כבר לא הייתה... לא היה מצב שלקחנו מרומניה. נגיד 500 חלוצים מאירופה ו-50 חלוצים מרומניה. לקחנו גם 10 חלוצים מרומניה. אבל השלמנו את הטרנספורט באנשי הצלה מבוקרשט. כן. זאת אומרת שבמובן זה דריאן הייתה שונה כבר מן האוניות. כשהאנשים שעלו על האוניות, האם אתם אי פעם ידעתם אם היו כאלה שהיו להם סרטיפיקטים ופשוט לא נסעו בדרך הלגלית אלא נסעו? לא. כיוון שזה נזכר שהיו אנשים בעלות. מי שהיה לו סרטיפיקט יעלה על זה. זו הייתה הנאה קטנה מאוד מסוימת. כן, אבל לפעמים לא הייתה דרך אחרת. זאת שאלה הייתה מה עם האלטרנטיבה. תיירים לא נותנים אותם.
זה יש לשער, שלא תיירים, אלא אנשים שבכל זאת רצו... טוב, מי היה לסרטים כאן שיכול להפקיד אלף לראות סטרלין? כן. היו לך, אתה ידעת על אנשים אחרים של ההגנה, כמו יצחק הקר, יצחק ארנון, יהודה רזי, כשהם היו ברומניה? מה היו קשרי עבודה, אם היו קשרי עבודה, אם ראיתם ניגוד אינטרסים? לא היה לא ניגוד אינטרסים בקשרי עבודה, אבל אנחנו קיבלנו הודעות שאנשים באים, באים לארץ זרה. אנחנו אנשים הקרובים לרעיונית, כן? כן. ומעשית הדברים האלה. כן. הירחנו אותם, במידה והיה צורך חזרנו. במידה והם שאלו שאלות עניינים. אנחנו לא נכנסנו להם לעזבו לתוך הפה לשאול מה אתה עושה פה בשמה, אתה בת, מה אתה עושה, כן? כן. אבל כאשר האינציאטיבה באה מהם, עזרנו להם בכל מה שיכול. רות קליגר בספר שלה, אני לא יודעת אם אתה מכיר את הספר שיצא... לא קראתי אותו. אני יודע שיש דבר. כן. אתה לא הזכרת אותה דרך אגב עד השלב הזה, בעבודה משותפת. אני דיברתי על דוריה. לא, רק על דוריאן. לא, כשאתה הבנתי אליי, אני לא חושבת שהשכחתי על דוריאן. לא, לא רק על דוריאן. כן. נגיע לי. כן, בבקשה. אז אני אמרתי שאני התחלתי את העבודה בהתחלת 39. ועד לאוקטובר 39, היה רק ברפאל ואני. אחרי שברפאל חזר מהקונגרס, הצטרפה גם רות קליגר. רק אחרי הקונגרס היא הצטרפה, כי היא מציינת בספר שהגיעה לשם קודם. היא הייתה בקונגרס קודם, אבל בעניינים אחרים התקדמו. ולא בענייני עלייה. לא. אני הכרתי אותה, נגיד, ביוני, יולי, 39, לפני זה אולי במאי, רשמית נאמר לי שהיא נמצאת שם בשליחות חברת ניר. עד מתי הייתה ברומניה? עד קיץ 40. עד קיץ 40. ומאחר כך היא עברה לקושטה? היה לך קשר איתה? אתה לא יודע? אחרי זמן מסוים היה לי גם קשר איתה מקושטה. באותה תקופה של דריין כבר? של החנות של דריין? כשהתחילו לדבר על דריין. כשהתחילו לדבר על דריין. מכל מקום, רות מזכירה שבספר שלה, שיהודה ארזי, כשהוא היה ברומניה, בסוף 39 כבר דיבר על האונייה שהייתה מיועדת לפליטי קלדובו והוא היה מעוניין בה לצורכי שיתוף פעולה שלו עם הבריטים. אתה היית מודע, יודע, שמעת? יהודה רזי היה גם יותר מאוחר ברומניה, אם אני לא טועה. כן, אתה לא טועה היה. אבל אתה לא ידעת שום דבר על הדברים האלה. לא. טוב, אולי לפני שנעבור לדריין עוד שתי שאלות. אחת שקשורות לרוויזיוניסטים, באיזה מידה היה קשר או שיתוף פעולה, עזרה הדדית? איך ראיתם את הפעולה של הרוויזיוניסטים? כי אתם הצטלבתם, זאת אומרת, ההכנות להילדה היו בתקופת זכריה, הילדה יצא קצת לפני. עניין הזכריה עורר הרבה מאוד הדים. כן. כן, אבל אתם... שום דבר, שום קשר. שום קשר, שום השתלבו, שום התנגדו, שום... כאילו להם דרכים שלהם. אתם, זאת אומרת, גם לא ידעתם מה היו הקשרים שלהם, האם זה הלך דרך אותם אנשים במשרד הפנים, לא... זה היה מוכרח ללכת דרך אותם אנשים, כי הייתה הרשות היא אחת, לא הייתה. כן, כן. אז אנחנו ידענו את זה שהעורך דין שלנו היה בקורסים, ונתנמיד,
היו לו קשרים אצלנו למשל. היה תמיד הכל מה שקשור. אבל רק מפעם רוצה שום דבר. לא ניסיתם ליצור? לא רציתם ליצור? לא, בהחלט לא. בהחלט לא. אז שכחי שכל ה... שבאתה, שבאת עבודה, נשלח על ידי מנגנון מסוים שהוא היה כפוף לפנות את העבודה. כל העניין הזה, אני זוכר את השלח השחר, ראיתי ארץ, ראיתי שכל דבר היו עושים את הבנקים, או לברן, או לברן, או לשניהם יח, כן. כל דבר, כן, לברן את הבנקים. טוב, היו ניסו לעשות מגעים בין אליהו גולוב ונפגש עם הרגע. אילו זה היה שם מוצלח ומשהו אחר. לא, אבל לפעמים אפשר בדרג אופרטיבי. למשל, ב-43-44 היה שיתוף פעולה. יש הבדל גדול בין ז'בוטינסקי ובין התלמידים שלו. טוב, מכל מקום, לכם לא היו פשוט שונים. אנחנו נפגשנו במקורות בחברת וגונלי. שנזכרת כאחת החברות שהשתמשו בה להעברת נושאים. האם זה הייתה דרך וגון לי, ככה זה נקרא. ארון לי. כן. ארון לי. זה קוק. מה, איזה דרך? ברומניה זה נקרא וגון לי, אבל זה חברת קוק. חברה עולמית. והיא, כן, והיא, זאת הייתה חברה שנשאו בה סוכנת, איך אתם? אם היינו רצים, למשל גם בעלייה א', היה לגלית, היית צריך רכבת. סוכן, פשוט סוכן. אז אני זאת, בקחתי רכבת. למשל, עניין קולרדו והטראפה, 550 מיש או 600 מיש. כן. אם בפולין שכרו רכבת, באמצעות וגון לי, הרכבת מיוחדת בה, יצאה משם בארץ. וזה לא היה קשור לענייני האוניות, זה לא היה קשור לדרכי האוניות, רק בדרכים היבשתיות. רק בדרכים היבשתיות, שום דבר אחר. גם לבולגריה, גם רומניה-בולגריה? לא היה לכם צור פה רומניה-בולגריה. גם לא לניסיון לארגן אנשים שייסעו דרך רומניה-בולגריה פושטה. לא עסקתם בדברים האלה. הדבר היחידי זה אנשי שהיה לנו, גם ברומניה עצמה, אם היא צריך יותר מקרון אחד או שניים, אלה היו משרד נסיעות. עכשיו, עוד דבר שנזכרים במקורות, כמה וכמה אנשים מקהילות אחרות, למשל הקהילה בגלץ, אני אומרת נכון את השם, הקהילה בבריילה, נזכר אדם בשם ארקדי סלוצקי בפעמים רבות. מה אתה יכול להאיר את עינינו בקשר ל... הדבר עוד הזה, כאשר יש... יש אפשרות להביא הכסף. יש לי יהודים, אף טוב, ריח, זה נושק אותם. מה גם שהדבר הוא בלתי לגלי, מבחינה מסוימת. אז כמובן שכאן האפשרות הרווח היא יותר טובה מאשר בדבר גלוי ושכולם יכולים להתחרות. היו שני יהודים. אחד שבזמנו היה סגן ראש מדינת בריילה, שם סולומון גליץ. כן. סמי סולומון גליץ, אתה נחמד מאוד, אשר החליט, כנראה, גם איכשהו לספסר על התואר הציבורי שלו, להציע לשירותיו לעזרה, מבחינה לאומית כמובן. ועזרה הזאת, והעצה הזאת התקבלה יפה גם בזמנו של באתר וגם בנגר. אני קיבלתי אותו בירושם אחר כך לאחר שהיו מסתובבים שם. כן. היה, הוא, וגם עכשיו, מה שמגיע לסלוצקי, זה היה, טוב, איש כבר איננו, קרסם כבר איננו. לא נוח להגיד לו, זה איש מאוד, עם עבר די מורטל בעיניי. הוא ניסה להתיידד איתנו, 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 להתייד
טובה. הייתה לי הרגשה מאוד ברורה שהוא שותפו של פונדרס. סלוצקי. כן. ובכמה אחוזים, באיזה עניינים, אני יודע. אבל ואצלנו הופיע כמי שרוצה לעזור, כמי שרוצה לתווך בינינו לבין פונדרס. כאשר אני נשארתי לבדי בעניין זה, אני החזקתי את כל הקשרים האלה עם פונדרס, עם סלוצקי, על אש קטנה. שניהם היו לי רגש מיניות. לדחות אותם לא רציתי. שניהם היו מומחים לפעילויות, לביטוח ימי, וכל הדברים שהם קשורים בזה. אני לא יכול לחשוב שביום ימיים אולי נצטרך. ביום זה בא. שבחורף, באחת השערות הפומדות, אתה קורא לי, ודורן אתה עושה טון. זה רגע כאשר אנשים בעלי מסוע פשוטים, אתה יתראו ככה חזק. הוא יכול לעשות 20 פעולות שלא צריך לעשות אותן. הוא יודע שלא צריך לעשות אותן. רק בפעולה 21 לא נכתבים. לקחת ממך כסף, אבל כל 21 הפעולות, כן? ואז באמת סלומנידיס עזר לי מאוד. גם עזר לנו לקבל, יעקב הייתה מבטח. היא לא הייתה פולס, לא הייתה מדבר כל שום תעודה, לא הייתה כל שום דבר. אבל הוא עזר לי בסידור הדברים כך, שבסופו של דבר אני אקבל את רוח על זה, כשהוא הייתה לי פולס. שהיה בזה הרבה חיוב, במידה שהיה צורם בזה. אבל כל יתר הדברים לא היה בזה שום דבר. הם באו עם הצעות שונות ומשונות. ‫הקטגוריה לזכור אותו למערב דנובל, ‫לקח דנייה אחרת לזכור אותו, ‫לזכור אותו דנובל. ‫היו דברים האלה שלא היה להם ‫לא ראש ולא רגליים, ‫אי אפשר היה שום דבר. ‫אפשר היה רק לעשות הצעות, ‫והם היו לא רגעים כסף את זה. ‫אבל מעשית שום דבר. ‫אבל הם היו איכשהו, ‫לא בתוך העניינים, ‫בקרבת העניין. ‫טוב, אולי באמת נעבור ל... באמת נעבור לעניין הזה של דריאן, שאנחנו חזרנו אליו בצורות שונות. מה אתה ידעת? קודם כל על דריאן, על האונייה, על הבעיות שיש סביבה, למי מיועדת, בשביל מה הכינו את האונייה. כלומר, באופן כללי, כאשר פנו אליך, ומתי? ‫הייתה בינינו עקה בדיוק חצי דקה. ‫אני מסכים לקבל את ההצעה הזאת. ‫שהייתה מה? מה הייתה ההצעה שלו? ‫לטפל בעניין דריה, ‫המיועדת לקבל טרנספורט. ‫עכשיו, עניין פלדה וידעתי קודם, ‫שזה קיים. ‫-כן. ‫לפחות שנה ידעתי שיש פלדה. ‫על זה ש... על מה שנעשה באותו רגע, באיזה מצב באותו רגע זה היה, אני לא ידע. נודע לי אחר כך. על זה שצריך להתחיל בהכנת החלוצים ברומניה, זה היה לי ברור. השלמת אני צריכה להיות במקום. אני צריך להכין את השלטונות, כן? כל היתר היה יכול להתברר במהלך הזמן. אבל באותו רגע, אני רק ידעתי שיש עניין. יהיו אולי... ‫שם אנשים, פה צריך להתחיל את ההכנות, ‫גם בקשר לאנשים, גם בקשר לשלטונות, ‫זה מספיק פשוט, באותו רגע. ‫אתה זוכר מתי זה היה? ‫מתי הייתה השיחה? ‫אתה לא זוכר. ‫זאת אומרת, זה לא יכול להיות ‫לפני ספטמבר, ‫כי ברגינסקי לא הגיע לפני ספטמבר. ‫לא, זה היה הרבה יותר מאוחר. ‫הרבה יותר מאוחר, אתה אומר. ‫הרבה יותר מאוחר, ‫כי הגרמנים נכנסו, באמצע ספטמבר אני חושב, או בספטמבר, אולי בסוף ספטמבר, ואני חושב שזה היה אחרי בספטמבר. לרומניה, לנמל. לבוקרשט. לבוקרשט, ואתה חושב שזה היה אחרי כניסת הגרמנים. טוב, לא, זה לא משנה ברגע, זה הייתה תאריך, אפשר למצוא בקלות, לפי התיעוד, דווקא יש על זה די הרבה תיעוד. כן, ברגינסקי כזה בספרה מתי הוא בא לקושטה. כן, כן, הוא מגיע לקושטה בשישי לספטמבר.
מכל מקום, הוא לא אמר לך כמה חלוצים רומנים לא, צריך להכין? לא, אז דיברנו על פרטים. לא דיברתם על פרטים. אני מדבר שזה שיחה להתחיל... פרלימינרית. להתחיל בדבר, והדברים יתבררו במשיכה. טוב, עכשיו, איך התבררו לך למעשה? רק על ידי שיחות, זה בכל מיני. עם ברגינסקי כל הזמן? עם ברגינסקי, לרוב עם ברגינסקי. באיזה שלב אתה חשבת או ידעת שבעצם צריך להכין את האונייה הזו לאנשי קלד ובו, בעיקר לאנשי קלד ובו? זה בשלב מוקדם. היה לך קשר עם שפיצר? כמעט בלי. ישנו סיפור במכתב של שפיצר לברגינסקי וחזרה, כן. ישנה שוב שלושה מכתבים שנמצאו בארכיון של ליכטהיים, כן. דרך, כן. ז'נבה. שמזכירים באמת משהו שאתה רמזת אליו קודם לכן, שהייתה תוכנית לשלוח אוניית גרר לאורך הדנובה, ושאתם הכנתם את האונייה והיא חיכתה פעמיים. באיזה מידה הדבר הזה היה רציני? אתה קודם אמרת שכאילו אלה היו תוכניות ששום דבר לא יכולה נכון, לצאת. זה נכון, זה נכון. זה היו תוכניות שלא יכולנו... לא יכולנו לדחות אותם, כדי שלא יגידו אחר כך, הנה הייתה אפשרות לנצל. זה היה בלתי אפשרי. אני לא מבינה, אולי... מה זאת אומרת היה בלתי אפשרי? בלתי אפשרי היה לממש את הדבר הזה? מה ששפיצר ביקש, מה שאני יודע, שיביאו לו את האונייה, דריה, לקלדה, כדי שהוא יראה. וזה היה בלתי אפשרי, ואז אתם... ואז אתם בדקתם איך אפשר לשלוח את האנשים אל לנמל בסולינה כדי שהם יעלו לאונייה. זה שפיצר לא רצה. הבאת האנשים מ... כן, אני אומר שבעניין הזה האידיוט שלי הם גם ממקור ראשון. ומתוך שיחות טלפוניות כאינפורמציה. אז אני יודע שהיו דברים כאלה, אבל בדיוק טבעם לא אוכל להגיד לך. אתה לא זוכר מסע ומתן שלך עם סלמונידי, סלמוניאד גרר, שטס דיבורים. אבל זה לא היה עניין, זאת אומרת, לא היה עניין שהייתה כבר אונייה והיא נסעה והיא חיכתה והיא... אתה לא זוכר את זה. ייתכן שזה היה עניין. חבל שלא הבאתי את התעודה איתי, כי באמת יש שם ויכוח בין השניים שהוא... כל העניין הזה עם שפיצר הוא עניין שהוא לא כל כך, אני חושב, ברור. והעדויות בעניין זה, במילה והן לא כתובות, אני לא חושב ליעקב. זאת הבעיה. המון שם, בוודאי, בוודאי. עכשיו במקורות נזכר שדריה עשתה למעשה נסיעה אחת קצרה מקונסטנצה לקושטה עם עולים לגלים. יש לנו איזה שתי עדויות. יש לנו עדות אחת שעדות שלנו שנזכר, יש דוח של הסוכנות מטעם התאחדות עולי רומניה שמספרת על אנשים ואוניות שיצאו מרומניה לארץ ומזכיר את זה, ויש עדות גרמנית של משרד החוץ הגרמני מהנספח הימי הגרמני הקושטה. זה אולי, אני לא יודעת, אבל זה יכול היה להיות רק באוקטובר, לא קודם ולא אחר כך. מה אתה, באיזה מידה אתה היית מעורב בהכנת האונייה? אמרת שהיו לך אז קשרים לא טובים עם פנדליס. כשהדריה הגיעה אליכם, אתם הייתם צריכים להכין אותה. זה נכון. להכין אותה, מבחינה הדבר, להכין אותה צריך להכין אותה פנדליס. אנחנו היה צריך לעשות את הצוות, זה ברור, זה ברור. עכשיו, אבל האם הייתם צריך להכין את האונייה פיזית? שוב, יש על זה לסדר דרגשים, מטבחים. כמה שאני יודע, היא באה מסודרת. היא באה מסודרת.
ואת לא היו צריכים לעשות שינויים עד כמה שאתה זוכר בגוף האונייה בשביל להתאים אותה? אני חושב שהיא באה מסודרת. ואם היה צורך לעשות את זה, צריך היה לעשות פנדרס. לי לא היה יד. לך לא היה יד. זאת אומרת שיכול להיות שאתה לא זוכר כי פשוט לא היית בתוך הדברים האלה. למה זה נמשך כל כך הרבה זמן? האונייה הגיעה אליכם בסביבות אוקטובר. האונייה יצאה לסלינה וחיכתה שם 160 עולים אליה כל דצמבר. יש לנו יומן האונייה ממש פירוט של הדברים. מדוע זה לקח כל כך הרבה זמן? אם האונייה הייתה מלאה, הרי זה היה, אני מבין שזה היה צריך היה להכין השלמת האונייה. כמה אנשים היו? שלכם בהתחלה היו 160. כמה הגיע ארצה? בסדר, היו, אנשים היו, הרי אנשי פלדו בו, השאלה היא מדוע אני רק בדצמבר יצא לסלינה לקחת אותם. היא לא יצאה בדצמבר עם יותר. בדצמבר העיכוב היה בגלל פנדמיה. המפתח של כל העניין היה בגלל פנדמיה. הצוות שהאונייה הגיעה איתו, מקושטה לקונסטנצה, לא היה הצוות, הוא עזב. מי היה אחראי לצוות הזה? היה לצוות הראשון. הראשון. מי הביא אותו? אתה לא יודע, אין לך מושג. והעיכוב של פנדליס היה שהוא לא רצה צוות, שהוא לא השיג דלם. כלומר, כלפינו זה היה בכל מקום כלפיי, זה הייתה טענה. כן. היסוד היה אחר לגמרי. היה לו חוזה מסוים. כן. ולפי חוזה הגיע לו איזה חלק מסוים באונייה, אני זוכר בדיוק איזה אחוזים. במקרה שהאונייה כן תתפס אז ככה אחוזים, במקרה שאני לא תתפס. ברור. והוא אחר כך בא משנה רצה לשנות את החוזה, שבמקרה שהאונייה לא תתפס כל האונייה היא שלו. אני על זה יכולתי להתפקח ולא יכולתי לגמור שום דבר. שלי לא הייתה בעלות על אונייה ולא היה לי פיקוח פורמלי, לא היה לי שום תעודה. ואז אני לחצתי על קושטה שישלחו לי את התעודות ואת בעל האונייה, אם רוצים, כן? היה חבר במנגנון הזה מאוד נחמד בשביל... שמרי הצמרת היא בלשתה. והם נהנו לבקשתיי, שמריה הגיעה. ברגינסקי נתן לו הוראה, תחתום כל מה שפנדליס רוצה, לא חשוב, לא כל הכל מה שם. העיקר שעוד ידעתי. העיקר שיעזיז, כן? שמריה בא, דיבר, חתם לפנדליס על כל מה שפנדליס רוצה, אחר כך נפתחה הדלת, הדרך, אז עזרת מה נהיה. מתי שמריה הגיעה לכל... אתה לא זוכר, עד כדי כך, לא זוכר. ובכל זאת, זאת אומרת, העיכוב הזה של חדשיים... שני עיכובים, היה עיכוב פלדובה ועיכוב פנדמיס. כן, טוב, גם בקלדובו, כלומר, אחרי שכבר עזבו את סלינה וחזרו, בכל זאת האונייה עדיין עבר כל ינואר, כנראה שבגלל זה, כל פברואר. כנראה בגלל זה שעניין השלמת הטרנספורט מצד קושטה. מה אתה מתכוון לשלמת הטרנספורט מצד קושטה? אתם הייתם צריכים להשלים את הטרנספורט, את האנשים? אנחנו נתנו 160 איש. לא היו לכם יותר? יש לא היו יותר. הרב, זה לא היה התנתקות. זה לא היה מצב שהיו לכם 1,000 מועמדים והייתם צריכים... שהקושי שלכם היה בסך הכל בעצם להשיג אנשים שירצו לעלות על האונייה. מאוד. זה היה נכון גם לגבי אוניות אחרות? לגבי אוניות אחרות הייתה רק אוניות. זה היה מצב הפוך. בגלל שהם עבירו... לא, זה היה חלוצית מאורגנת, ואנחנו תמיד לקחנו פחות ממה שהתנועות החלוצים הרצו לוקחים. אז למה זה היה ככה עם הדרים? מפני שפה לא היו חלוצים, לא היו גופים מאורגנים. והדבר הזה גם לא פורסם כל כך ברחבי הארץ.
בבוקרשט ידעו אנשים ציונים קרובים לדבר הזה שיש אפשרות כזאת. ואתם לא פרסמתם את הדברים בתוך תנועת החלוץ? לא. תנועת החלוץ, כן, החלוצים נותנו מה שנותנו. וזה מה ש... והיתר ל-160 השלמנו עם אנשים יחוד שרצו סוף סוף כל אחד ידע שזה דבר די מסוכן. אני עצמי אישית הצעתי לכמה מהמחקרים שלי. כן. תוך ראייה ברורה מה יכול להיות פה תחת כיבוש גרמני, כן. ואנשים לא רוצים לשמוע את זה. זאת אומרת שהמצב היה עם הדיון שפרט ל-160 שהיו מוכנים לכם קודם לכן, למעשה, ואם אנשי קלדובו לא מגיעים, למעשה אין לכם אנשים. לא היו לכם אנשים. ואת אותם 160 אפשר היה להוריד מן האונייה? מה היה קורה להם אם הם הורידו אותם? זה העניין הגדול ביותר עם כל ההרחקה הזאת שדוד הכהן רצה לעשות את זה. הוא לא ידע מה ש... במה מדובר. כל מי שעלה על העלייה, הוקטם בדרכונו, שמהגר, שלפחות עושה... טוב, זה מה שאתה אמרת קודם. כן. אלה היו אבל אזרחים רומניים, חלוצים, אזרחים רומניים. לא היו פליטי פולים או פליטי צ'קלה. לא היה אחד או שניים, לא יודע, אבל בדרך כלל, לא. לא. אך שאילו זה היה, אילו מה שדוד הכהן רצה לעשות היה מצליח. זה לא היה מצליח, היו... כן, לא חשוב, אבל זה אני מבינה, אבל אם עליהם היו עולים עליהם, אז למה הם עלו על האונייה? כתוב, על 160 האנשים כתוב שהם עלו בכוח על האונייה. כלומר, מה הייתה הסיבה שהאנשים האלה... כך כתוב בכמה וכמה מכתבים, אני לא יודעת אם תארחים את זה לצורך הדרמטיות או לצורך הפולוגטי או מה. זה עולה בכוח, אנשים שינו כסף, למה היה להם עלות בכוח? למה אתם, מתי העליתם אותם? אתה זוכר? מה התאריך שלהם? חודש בערך? אתה לא זוכר. והם היו אבל המון זמן על האונייה, כל האונייה בכלל. אז מדוע העליתם אותם כל כך מוקדם על האונייה? אנחנו העלינו אותם על האונייה מפני שלא ידענו שזה ייקח כל כך הרבה זמן. רגע, כשהעליתם אותם על האונייה, כבר פנדליס היה מוכר, כבר כל העניין עם פנדליס סודר. העניין עם הפנדליס, העניין תמיד, גם כשהיה סודר לא היה מסודר. לא, אבל זה אחרי ששמעי חתם איתו. אחרי ששמעי חתם. ואז העליתם את האנשים על האונייה. זאת אומרת, שמריה היה וחטא, סיבר את העניין עם פנדליס, ואחר כך, אם אני משחזרת כך, אתה דיברת עם יהודה, התקשרת עם פנדליס, התעורר הקושי, שוב דיברת עם קושי, אני עושה את זה פשטני כמובן, רק לצורך השלבים. אחר כך הגיע שמריה, סודר העניין עם פנדליס, והוא החריב את הצוות, את הדלת. ואז פנדליס התחיל למשוך את העניין יום אחרי יום, עוד יום, עוד יום, עוד יום, עוד, עוד, עוד. אנחנו לא יכולנו להזיק את האנשים בחוץ כדי שפנדליס יגיד מחר את תצא העניין. אז מה עשיתם? אנחנו שמנו את האנשים בעניין, וכל רגע שפנדליס יכול היה לזוז, היו מזוזים. אבל היה הרבה יותר נוח שאנשים יהיו בו מחוץ לעניין. אבל הייתה גם, היה פה עוד דבר אחד. אני זוכר שביום מן הימים, קיבלתי ידיעה מקושטא, ואני הייתה ריקה. מה ש... אגב, אני עכשיו מפסיק לרקע. מה שתספרת עם על הנסיעה, עם עולים בעלי סרטיפיקטים מקושטא, ייתכן מאוד שפנדליס קיבל את שוק מטרגינסקי להשתמש באונייה כל זמן שהייתה פנויה לדבר כזה. ייתכן מאוד. אני לא יכול על זה, אני עכשיו כשאומר, אני לא יכול לדעת על זה, וזה מכל מקום היה מחוץ לידיעתי, אני לא יודע. לא מן הנמנע שבאותה תקופה שלא היו אוניות. כן, זו תקופה, קיבלת לחץ שלא היו אוניות. אולי זה היה איזה עסק פרטי של פנדליס, לא שלנו, שקיבל, שהשתמש באונייה,
לצורך נסיעה אחת בקשית, אני לא יודע, אני לא יודע, לא, לא יודע את זה. עכשיו, אני ביום מן הימים, כאשר אני עוד הייתה ריקה, קיבלתי מידע שפנדליס, שהיו לו אז חילוקי להיות הבעלות על האחוזים, כן, כן. שפנדליס מתכנן לעשות בעצמו על ימי. תהיה משם. אתם יודעים, יש פה, מה הוא צריך אותם? ואז מה? אז צריך הייתי לבדוק את זה כמובן, אז אני לא יכולתי לעזור לבוקר, אז ביקשתי את חיים הרי שהיגש לקושטה, נסתדר על יד העלייה למים שיש שם, ויראה, יש איזו תנועה. לקונסטנציה. לקונסטנציה. יש תנועה, אין תנועה, באים אנשים לא. זוכר שהוא חזר ואמר לי שאין שם שום סימן. לא הסתפקתי בזה, כי ירדתי לקונסטנציה. הלכתי ישר לפקד במשטרה בנמל, שבו אני מבין שזה לא טוב לי. אתה זוכר את שמו? דוקה. הוא נזכר גם פרשת הסטור. האדם לא נגיד. כן. סיפרתי לו בגילוי לב, כל יום, אתה ששולט פה בכל הנמל, תגיד לי מה אתה יודע על זה. הוא אמר לי, אני יודע שלפני זמן לא רב, בא פנדליס בלוויית בעל משרד נסיעות הגדול ביותר בקונסטנציה. שבוע לא נהיה איזה 4-5 שעות. אחרי זה, טוב, זה נתן לי חשב כבד. בקשר למה שבנדליס אולי עוד אפשר לראות את זה על השטח, מה שאני מתכוון לעשות. אני זוכר שבאותו ערב אני דיברתי עם הרגליסטי. סיפרתי לו על זה, וכעבור יום או יומיים קיבלתי ממנו אור ירוק לעלות על השם הלאומי. מה עוד שאתם בעצם העליתם את האנשים על האונייה כי חששתם את פעולה עצמאית של פנדליס? ואיך הוא הגיב על זה? לא, הוא לא יכול היה להגיב על זה. לא הייתה תגובה פשוטה מאוד. הוא לא נותן צרך, הוא לא נותן שום דבר, אני לא זזה. אני יודעת מזה לא יכול היה לעשות. כן. זאת אומרת, האנשים היו לאונייה לפני הצוות ולפני שהייתה נכונה. לפני הצוות ולפני שהייתה נכונה. אני מבינה. אתה ידעת אם היו פנדליס קשרים עם הרוויוניסטים בתקופה הזאת? אני לא יודע, אבל זה טיפוס כזה שלא מאז בשום קשרים, בשום ארגון, בשום אדם, אפילו לא מאז, מעולם הקשר. כן, אתה בחרת אולי היה פה עם הדברים האלה. לא, קיומים אולי. בנאסיס לא עשה כזה. אתה ידעת אם היו מאוד עניות לפנדליס? לא כל איפה בארגניה. ברומניה או בבולגריה, או שאוניות שהוא יכול היה להפעיל אותן לצרכים. אין לי שום ספק שהיו לה אפשרויות כאלה. זה לא יודע. אתה שמעת על איזושהי תוכנית לקשור לדר עם אונייה נוספת לסיגריה? כן, באו אליי עם התוכנית. אז אולי תפרט את העניין. אתה כבר עייף, אני מרגישה. לא, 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 חייב, אני פשוט נזכר. ובאותה בחילה שהשתקפה אותי כאשר באו אליי מנהיגי הציונות עם ההצעה הזאת. ואתה פשוט מאוד לקחת מנהיה ש... מה היה פה כל הפחל? הפחל זה מוקשים מנהיה משהו. אחרת, אפשר להגיד שזה זמן נלחמה, חשבו שהיה ממוקש. פשוטה לקחת, אם יקנו עלייה,
אנחנו מיד נוסעים עם כל הנפויות, מטעים וסבון וכל מה שצריך. היה מדבר באנשים שאולי כסבר. כן. וכשראו אותה לדוריאן, דוריאן תלך קדימה, יהיה מוקש. אז דוריאן יצא לאן מוקש. והם שרו בטעים. ומי היו האנשים האלה? מיהודי רומניה? כמובן, מנהיגי רומניה. מנהיגי גם הצמרת של הקהילה. והם חשבו לעלות בדרך כלל בעלייה בלתי לגלית? או שהיו להם סרטיפיקטים? או מה היה... לחלק מהם ללא כל ספק היו סרטיפיקטים כי אלף נראות כאלה וחלק אולי לא היה, והם רצו להשקיע את הכסף בנייה, גם לקנות בנייה ש... שזה הוצאה חד פעמית. כן, אבל אם האונייה הייתה נתפסת על ידי הבריטים, הם היו מאבדים את האונייה, הבריטים כבר החרימו את האוניות באותה תקופה. אז מה בשבילם? אתה אומר שהבעיה הכספית לא סיפקה? לא, לא, רק הבעיה הכספית. כן. הם הכתיבו את עצמם, הייתי מדורים. כמה אנשים חשבו שיוכלו לנסוע בדרך כלל? אני לא יודע, אני לא רציתי להיכנס לפרטים, אבל הבנתי שזה קבוצה שהיא בין 50-60. זה הכל. לא דובר על קבוצה יותר גדולה. והם לא רצו לעלות על הדארין עצמה. הייתה אחר כך... קודם כל בתנאים, קודם כל אם הכוונה היא שדריאן קרא לעלות על מוקש, כן. הבעיה הזו של ביטחון בים, ישנו ויכוח קצת יותר מאוחר, בעיקר אחרי סטרומה על נסיעה דרך הים מרומניה, לא כל כך בתקופה הזאת. באיזה מידה חששו לנסוע דרך הים? לא, לא היה שום חשש, בשביליות שלנו. במקום לא היה שום סכנה לנסיעה בים. נכון שאצל הרוויזיוניסטים שנותנים שם אנשים בכל מיני קליפות וכל וגם היא גם הייתה בעיה. אני אומר שם אני לא הייתה בעיה. טוב, הילדה לא הייתה עונייה כל כך חזקה, ולא חשבו שהילדה תוכל בעצם לנסוע. אני מדבר על זה במיוחד, על הראשונה, האחת. כן, אלה היו עוניות. וגם אתה הגיעים. כן, הקושי, אבל התנאים הרי השתנו באמת עם פרוץ המלחמה, הבעיה של האוניות, אבל... בדרך כלל, גם כשאצלנו היו אוניות, הראשונה הצטרפת, שם באמת הייתה סכנה. אני יודע ש... אנחנו לא רוויזיוניסטים, האיש הזה מ... קונפינה? וילי פרל? מה שמו, זה חבר קיבוץ שהגעתי לשם בגאיה ו... עלייה, מה שמו? שלמה תמיה? כן, כן. הוא עובד ביחד עם קונסינה. כן. בא לבוקרסט, קרתי אותו, סיפר לי, ושאלתי את הפרטים על העלייה שלו, והם התחשבו עיניים. במידה וזה הים, הים היה שקט, אז זה הולך, כן. העלייה שלנו היו מאוד, בהשוואה שלהם. לא היה סיפור. סיכון היום זמן, אני אוכל. כן. באיזה... הייתה אחר כך, בהמשך הייתה תוכנית נוספת בבולגריה לחבר לדאריאן אוניית גרר עם פליטים נוספים. אני כבר הייתי מחוץ לבולגריה. ברגע שדאריאן נסע, מרומניה. מרומניה, כן. אז אני אחר כך קיבלתי פרטים על זה, אבל מה שהיה אחר כך כבר גם לא התקשרו איתי. התקשרו איתי, אבל לא דיברנו על זה. זה אני לא יודע. אתה זוכר מהשם של האונייה סטרומה השתרבב באיזשהו שלב שאתה היית פעיל על ידי פנדליס או על ידי סלמונידיס או על ידי... היו כל כך הרבה שיחות סרק מהמוניות שעכשיו כל הזמן, כל החדש, לא שבוע, החדשים האלה ישבנו ודיברנו על זה איך לזוז
עוד בבדים אחרת, בקונדנציה כזאת, בקונדנציה אחרת, והכל זה היה כמובן לפח האשפה שלו. אבל שוב, אם אני מבינה נכון את מה שאתה אמרת, אז היו בעצם שתי תקופות אינטנסיביות. אחת הייתה תקופה של נאמר מספטמבר, אני מדברת מאז פרוץ המלחמה, כן. אחרי יציאת טייגר היל ועד יציאת ההילדה, ואחר כך אתה לא היית, היה סטופ מוחלט, ואחר כך שוב ספטמבר, דריין עד פברואר, עד שהדריין יצאה, נאמר, מרץ היא מגיעה כבר לארץ, כן, 19 למרץ מגיעה. במרץ? במרץ, 19 למרץ היא מגיעה לארץ. אז היו בעצם שתי תקופות אינטנסיביות, שעכשיו לגבי ההילדה, היו לכם אנשים שחיכו וחיפשתם אונייה, לא רציתם שייסעו בהילדה, רציתם אונייה אחרת. והקושי היה להשיג את האונייה, לא השגתם אותה בסופו של דבר, והאונייה גם שם הקושי היה בפנדמיה. אני לא יודע, לא יכול להיזכר עכשיו בדיוק את הפרטים. כן. אצלי בזיכרון נשאר שהקושי היה בפנדמיה. לכן שהקושי בפנדמיה התבטא בזה שפנדמיה היה צריך לתת אונייה אחרת. כן. אבל תמיד עניין האונייה זה פנדמיה. כן, זה רק פנדליס למעשה בתקופה הזו, לא היו אנשים אחרים בתקופה הזו. לא היה, לי לא היה קשר עם מישהו אחר, אבל לא היה. ולא ניסיתם ליצור קשר. אני לא יודע, לא אני עסקתי. אתה לא. זה היה עסקו אנשים שישבו לרעתים. עכשיו, בתקופה של דריין בעצם, של דריין בעצם, לא היה לכם לחץ של אנשים. לא. המצב הוא הפוך ממה שנה מזה. כמובן. ברגע שאנשי קלאד ובולו הגיעו, בעצם הייתה לכם בעיה איך למלא את האונייה. עכשיו, מה בקשר לכל העניין של פליטים שהגיעו לרומניה וצריך היה להוציא אותם? דבר שנזכר הרבה פעמים, שברחו יהודים דרך מפולניה, ממקומות אחרים, הגיעו לרומניה והיו נתונים בסכנה והיה צריך להוציא אותם. אני חושב שזה מאוד מוגזם. מוגזם. אתה זוכר מספרים... קודם כל זה לא קשור, זה לא קשור בעלייה לארץ ישראל. במה זה כן קשור? זה בעיה פליטים, באו אנשים, ונמצאים שם, וזה לא אומר שהם נעשו ציונים. טוב, בתקופה הזו לא באו לארץ ישראל כמו שהיה ציוני, בא לארץ ישראל שחזר על ארץ ישראל. כן, אבל בא לבוא לארץ ישראל בעלייה, זה אפילו יהודי רומניה לא רוצה. טוב, יהודי רומניה יחסית הרגישו בטוחים יותר מאשר יהודי פולניה. מי שהיה רוצה להסתכל מה יהיה מחר ומחר את החיים לא יכולה. אתה בכלל זוכר, היית יכול לתת לנו סדר גודל של מספרים כמה פליטים יהודים היו ברומניה בתקופה הזאת? אבל זה לא זכורה לך כבעיה קריטית. זה לא זכור לי כבעיה. אני יודע שבאו כמה עשרות חלוצים בסרביה. כן. בזה אני גם טיפלתי, כי הם באו עיתונים בעירום וחוסר כל שום דבר. כן. אותם היה צריך להכין בשביל עלייה, אז היה להרגיש אותם, צריך להזיק אותם. בזה אני טיפלתי. אבל אתה אומר כאן כמה עשרות, זאת אומרת שזה בעצם... עשרים, שלושים, לא. שוב, אם לחזור לתקופות אינטנסיביות, אז בסוף 1940, זו תקופה מאוד אינטנסיבית בעלייה, עוברות דרך רומניה שלושת האוניות, שאחר כך המילוס אטלנטיק והפסיפיק. טובת סלוודור, האונייה של קונפינו, ישנו המשלוח של קלדובו שהמוסד אחראי עליו, וזאת התקופה שהדריין מחכה, מוכנה, נמשכת וכו' וכו' וכו'. האם היה לכם, האם לך היה קשר כלשהו עם שטורף, ידעת מי האיש? מי שארגן את שלוש האוניות? לא. שום קשר. גם לא שום קשר עם האנשים האחרים שהיו עסוקים בשלוש האוניות, בהכנת אוכל, לא, שום דבר.
ידעתם את הקשיים שהיו, שהאוניות חיכו בנמלים בדנובה, שהיו בעיות עם השלטונות הרומניים? ידעתי משהו מאוד כללי, מאוד שקטי. מה אתה עשית באותה תקופה? עדיין עבדת באותה תקופה קצת עבדתי, קצת הזכרתי לחשוב על זה, מה אני צריך לעשות כדי להימלד לשם, והתקופה הייתה מאוד... וחיינו במנהר אחר כזה, מצב כמו מצב נורמלי. ובסופו של דבר את האנשים לדעיון השגתם על ידי אנשים שיכולו לשלם כסף ו... אך ורק חוץ ממאה שיש בשבילה. איך קבעתם את הדבר הזה? מי היה אחראי לזה? זה אתה איתה? אה, זה הוועד הציבורי שהזכרת. כן. לא היה קשור במשרד הארץ ישראלי. לא. שם ישבו אנשי מפלגות ציוניות. והם קבעו את הדברים. ולאורך התקופה של 1940, זאת אומרת, אחרי הפלגת ההילדה ועד הדרים, לא הרגשתם ב... זאת אומרת, אתה לא היית בתוך העניין של מחפשים עוניות, קיים לחץ בגלל העלייה ב... לא היה לי קשר. לא היה לך קשר. וקדמון כבר לא היה ברומניה בתקופה הזאת. לא, בטח. וגם לא רות. זאת אומרת, אם אנחנו מסכמים, ואני מדבר לכם מה שאמרת, זאת אומרת שלמעשה עלייה ב' בתקופה הזאת, עד אותה מנבד בכלל, לא הייתה עליית הצלה. הייתה עלייה חלוצית שנבעה מצורכי ארץ ישראל, מאידיאולוגיה ציונית, ממאבק פוליטי. ומלחץ חלוצים שלא קיבלו לשנות עלייה. כן, ומרצה לנצל את זה כאיזשהו מנוף פוליטי במלחמה נגד בריטניה. זה היה פעיל זסלנסקי. כן. אתה ידעת אז על הוויכוח שבין דוד הקורא? אחרי שעודיה יצאה, כשהיית בארץ? לא, זה לפני שעודיה יצאה. יכול להיות שהיו אנשים על האוניות. אבל העלאת 160 האנשים לא הייתה קשורה בשום שיקולים של להעלות את האנשים על האונייה בשביל ליצור איזושהי עובדה שאי אפשר להוריד אותם יותר, שהאונייה חייבת ללכת בכיוון. אולי זה אפשרות תיאורטית, אבל יש אפשרות שפגעים. כן, זאת אומרת, הנימוק שאתה זוכר זה אך ורק קשור... שאני ראיתי את הדבר הזה. אני ראיתי את הדבר הזה. כמובן שכשקיבלתי ידיעה שלמעשה בחרו את האונייה כבר, כי הלם לא קטן. ידעתי חוזר מה זה אומר בשביל אישי. כי השלטונות הרומניים לא ידעו את דוד הכהן ולא את ברגינסקי. ברור. ובסך לזה אני לא הייתי אזרח האמריקני הולנדי שיכול היה ללכת לשגריר שלו ולבקש מקלן בשגריר. אני אזרח רומני. אי אפשר היה לעשות כל דבר. מי אמר לך שמכרו את האונייה? אתה זוכר? בכל ספר. קיבלתי את הלטון. לבוא למשרד הפנים, לבוא לשם. אני לא הייתי בלי
זה אותו עורך דין כל הזמן. אנחנו מזיקים אתכם פה עם הודיעה חדשי תוך רצון לעזור לכם להציע את האנשים שבתקווה שאני אחזוז. מה אתם עושים? אוכלים את ההודיעה? זה אמרו לכם על שתי הבונר שאתה רומני. כן, הודיעו להם. יש כמובן את זה במסגרת, אני יותר טוב או במסגרת אחרת, אבל הייתה להם שיחה עם העמיתים הבריטים שלהם באיזה פנייה, זה חקירות, אני יודע מה, בסוף השיחה עם הבריטים מגיע לכם מזל. מה יש? פתרתם את שרה. העיין שלנו, אנחנו קנינו אותה, אין לכם להיות היבלת הזאת על הראש. יש לזה, אנחנו צריכים להודיע להם. מי אתם שער עם הבריטים האלה? אתה יכול לנחש? אני לא יכול לנחש. אני יכול לחשוב עם מי יכול, יכולה בולשת אומרת לי, מי יכולה להיות בקשר. עם בולשת אנגלית. ומהם נודע לרומנים על מכירת האונייה, ולרומנים נודע לכם. לך, כן. ומה עשית? אני אמרתי להם שאני חרדין, הביא לי את הידיעה, ואמרתי שאני רוצה להמתין כמה ימים, אני לא רוצה להגיב על זה, אני רוצה לחשוב מה עושים פה, באמת עם יריעה. מה חשבת? אם זה אמת, אז צריך להוריד את זה את המאה השישים בשנה אחרת. ברגע שהם ירדים על החוקים, עבד ימים, עברו על החוקים. כולם עושים בביצוע. אחרי זה יש משפט. כן, אבל אי אפשר היה לשחד מישהו במשטרה, כלומר, כל הניסיונות שלכם עם ה... זה כבר לא היה רק רומניה, זה כבר היה גם גרמניה. זה היה אסון, ממש. אני אחרי כמה ימים דיברתי בטלפון עם אוקראינה, אני משאר אותי. ובסוף השיחה שאלתי, יש משהו חדש שיש לי יותר משהו חדש. הכל טוב, מחכים עוד יום, עוד יומיים, עוד שלושה, אמרתי לעורך דין שלי, אתה רוצה, אני יכול לגשת לך למשרד הפנים, אבל אני יכול רק להגיד מה שנאמר לי, משהו חדש, משהו שינוי. וזה מה שעשיתם? והם האמינו לכם? הם האמינו לכם, בדרך כלל במשך כל זמן העבודה שלנו, זה היה נמשך למעלה משנתיים, היה חשייה קודם וקורקטי וישר שאין כמובן. עם אנשי משרד הפנים והמשטרה הרומנית? כל הרקלמה שיש לרומניה ולשתמות של האנטישמים ובפרשישים, לקום, אין לי מילים לשמות. אני מאוד מוסמך להגיד את זה, שאני הייתי איש של הסדר, אני הייתי שם מגע ישיר עם כל השלטונות. אין לי מילים לשמות. אתה לא שאלת אחר כך את ברגינסקי לעניין הזה? כשראיתי כבר בקושטה, בדרך הנה. ויהודה עוד היה שם? כן, קיבל אותי. הוא לא ראה אותי אף פעם, לפני זה אני אמרה יותר טוב. אבל קוראו לך ג'ינג'י, אז כולם ידעו. כן, אבל הוא בא לקבל את פניי כשבאונייה, לא עמד על הרציף, אני אמרתי לו אונייה. אני לא ידעתי שהוא לא ידע שזה אני. חזרת. הוא חזר להיות למלון ישר, פשוט מאוד. זה הייתה כל הכברת הפנים. המלון כבר נפגש. אבל זה כבר היה אחרי המעשה, כן, כבר אחרי שאני הייתי רגע. דיברנו על זה בצורה אחרת. בוודאי. קודם הייתי מדבר איתו גם בצורה אחרת. כי לא ידעתי שהוא בעצם, אין לו שום משמע בזה.
להפך, הוא היה איך שאפשר להגיד, היה מצידי, כן. טוב, זה מאוד מעניין הסיפור שאתה מספר לגבי הידיעה שהגיעה דרך הרומנים, כיוון שלמעשה מכירת האונייה נעשתה חצי שנה קודם לכן. האונייה נמכרה לבריטים ביוני, יולי. ארבעים. עד שהגיע לצליחות. כן, והאונייה כבר הייתה שוב בידי אנשי המוסד בתקופה הזאת, הוויכוח על המדש. לא, פורמלי נשארה בבעלות של שמרי הצמרת כל הזמן. למרות שהיא נמכרה לבריטים, היא נשארה רשומה עדיין על שמו של שמרי הצמרת, כיוון שהוא היה איש המוסד, ולכאורה לא הביאו את האונייה בכלל. זאת אומרת, גם כשהאונייה נתפסה על ידי הבריטים, היא הייתה עדיין רשומה על שמו של שמרי הצמרת. השאלה כמובן מדוע באמת הדרישה אל האונייה מחדש עלתה בשלב כל כך מאוחר, זאת כל החידה בפרשה הזאת, כי למעשה עד ינואר הדברים מתפתחים כך שהאונייה תבוא לפתור את השאלה של הפליטים, של אנשי קלדובו, של האנשים שהיו על האונייה, ורק בשלב מאוד מאוחר הדברים האלה עולים בצורה שונה. אבל אתה, זאת אומרת, אתה זוכר שבעצם כל הידיעה שלך על מכירת האונייה באה דרך דרך מי הבולשת, דרך העורך דין, כשאני באותו יום לא הייתי בבוקרשט, אחרת היום היה שם. חבל מאוד שהעורך דין הזה איננו בחיים. הוא איננו בחיים כבר. אבל מעניין. אם כך, עוד משפט אחד לסכם. למעשה לא היה שום מנגנון של המוסד מסודר ברומניה בתקופה הזו. זאת אומרת, היה ברפל תקופה מסוימת, אתה, אמרות, ואחר כך אתה, ואחר כך לבד, והקשרים היו אותם קשרים שנתקשרו עם פנדליס, בעצם זה היה הבן אדם. בתקופה ההיא. קודם הקשרים היו כן, כן, זה נזכר באמת במפורט גם אצל ברודינסקי. ובין הילדה לדריאן ישנה הפסקה מוחלטת, אין שום פעילות למעשה של הערב. וגם אין איזושהי דרישה שתהיה פעילות. זאת אומרת, לא הלחץ, לא של פליטים, לא תחושה של סכנה, לא של אנשי המקום. ולא של אנשי המקום. הציונות הרומנית הייתה ציונות די פסיבית. בעצם קהילה של מיליון איש שכנת על חוף ים, יוזמה מקומית. והאונייה של קהילה של מיליון. יש עלייה, יש כמה עשרות חלוצים. אבל זה לא הייתה הציונות הקטיבית. הציונות פורמלית זה אני יושב ראש, אבל גם יושב ראש זה גזבר. זה לא פעילות ממשית ציונות. אתם ידעתם משהו על, למשל, על קונפין או על מרכזים אחרים? שמענו. אבל לא מעבר לזה. לא היו קשרים, לא היו קשרים בטח שלא. קשרים בטח שלא. אני זוכר את ביקורו של תמיר, אבל היה שמו קודם ליקסטי. כן, ליקסטי. כן, זה כבר ביקורו ברומניה, זה שיחות איתו, זה היה אחרי שהוא שלח אונייה. כן. בא תמיר לגשש, אפשר לעשות שיתוף פעולה, אם יש לו תנאים כל כך טובים שם, זה זול, כן, מיליון דולר, בסדר. אז זה נדחה, בוא במקום. משום שלא סלחת? משום שלא היה רציני, קודם כל, זה גם נדחה מתוך זה שהוא לא פנה לכתוב את האוניות. ‫אבל שגיע לו ניו יורק, ‫אבל זה עשה קשין, ‫מציין לי ביוון, ‫אנחנו לא בכלל לא יודעים. ‫בכלל היה יכול בהזדמנות, ‫בפגישה, לספר על זה. ‫זו שיחה טלפונית, ‫אולי גם עשה את זה שהיה פה ליבסקי, ‫דיברתי איתו, ‫מציין לי דבר כזה. זה היה כשברפל עוד היה, כלומר זה היה ב-39, מתי אתה זוכר? אחרי פרוץ המלחמה, לפני פרוץ המלחמה? זה היה לפני פרוץ המלחמה. לפני פרוץ
טוב, אני מאוד מודה לך. לא דבר. אני מניחה ש...